Come in there, Khan, roll the cards. Mushlam. Noel, Hamorin. אני לוקח ילדים שלא לומדים את הטיצ'וט רואים להם על הפנים אני מביא אותם לאי קצת משחקים אוויר טרי והם הופכים לי פה מיד לחמורים אני מביא אותם לאי קצת משחקים אוויר טרי והם הופכים לי פה מיד לחמורים ההבדל בין ילד לחמור יכולים די בקלות חמור להיות בטעם יתנים שאין דבר חשוב המוח יהפוך זכיח ועזור הרי כנות אז תשתלט ותמלא כל חלק מת ואז אתה הופך להיות חמור עלוב הרי כנות אז תשתלט ותמלא כל חלק מת ואז אתה הופך להיות חמור עלוב ההבדל בין ילד לחמור הוא ההבדל בין החושך והאור אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים זה בקלות חמור להיות ההבדל בין ילד לחמור וההבדל בין החושך והאור אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים די בקלות חמור להיות Oh,